אולי מישהו לא ידע מה הוא עושה. תפסת קרם פלטפורים. אני מסתכל על הרבה פרוסי עובד עם החיים שלו, הכרתי כמו, ואיך עשו את זה, שום דבר מסובך. בדמין אנחנו לא מתכוננים לפורים. אוי, בינתיים משהו. אני לא אשייך למה החיוך הולך לי הכל במצלמה. זה נראה כמו יפיפת שם. אתה נושם? מה, אני תראה את הפלטה שלך? את הפלטה? איפה פלטה? תביאי, תנציחי אותה בקסטה. תנציחי, תנציחי. אתה לא תצליח לראות הסימן הזה, אני יודעת, נשאר תדע בן קשר, מה שאתה סובב, לא למשוך. איתה אמור להיות מה? זהבה עם שלושת הדובים או זהבה בן? זהבה בן ושלושת הדובים. זהבה בן ושלושת הדובים? כן. פלטה. פלטה. יפה. נחמדנו עוד מעין. פורים 1992, 19 במרץ. היא מתאפרת. אבא כבר מוכן. עם הכובע שבינה תפרה לו. כפי שאתם רואים זה... אבא, תעשה סיבוב רגע. הנה, תצוגת אופנה. נגבעת, אה? הם הולכים למסיבת פיג'אמות, מי שלא הבין. נראה בדיוק כמו צ'רלי צ'פלין, חש בדיוק בטלוויזיה. מה? אבא ואמא שלי הולכים לישון. לא, אבל כבר אכלנו אותה, אמרתי שאתם הולכים למסיבה. טוב, אם עדיין מתאפר, את הסיונות שמצלמים אותה מתי שהיא לא מוכנה. או, עכשיו אפשר. אל תרוצי מצלמה בעיה. אני לא רץ, אתם... כן, רץ, אתה לא זוכר. כן? אוקיי, חג שמח. חג שמח. ביי.